בשיעור הזה נעסוק במושג היכללות. המושג היכללות מתייחס למערכת יחסים שיש בין מילים בשפה, והכוונה היא כאן למצב שבו משמעות של מילה מסוימת מכילה בתוכה גם את משמעויותיהן השונות של רשימה ארוכה של מילים. הכוונה היא למצב שבו אני לוקח מילה מסוימת ואני יכול לפרק אותה, כלומר לפרט מתוכה מילים רבות אחרות. המילה הכללית, אנחנו נכנה אותה מילה מכלילה או ביטוי מכליל. ואילו רשימת המילים שאותן אני יכול לפרט מתוך המילה הכללית, להן אני אקרא מילים מוכללות. שימו לב שכל המילים שהן מוכללות בתוך מילה מוכללת, צריכות להיות גזורות מאותה קטגוריה של חלק דיבר. בואו נראה דוגמה ונבין את הדברים בצורה ברורה יותר. ניקח למשל את המילים הבאות: ברוש, אקליפטוס, אלון, זית, שקמה, אורן וארז. כל המילים הללו הן כמובן שמות של עצים. ולכן ניתן לומר שרשימת המילים שאמרתי קודם, אלה הן מילים מוכללות, ואילו המילה המכלילה, כלומר המילה שבתוכה אני יכול להכניס את כל המילים הללו, היא המילה עצים. המילה עצים היא הביטוי המכליל, שאותו אני יכול לפרק לרשימה ארוכה של מילים. כפי שאמרתי קודם, המילים המוכללות והמילה המכלילה, כולן צריכות להיות גזורות מאותה קטגוריה של חלק דיבר. במקרה הזה, גם המילים ברוש, אקליפטוס, זית, אלון וכן הלאה שמניתי קודם, וגם המילה עצים, כולם הם שמות עצם. בואו ניקח דוגמה נוספת. תסתכלו על המילים הבאות: כוננית, כיסא, שולחן, ספה, ארון, מיטה, שידה. כל המילים הללו הן מילים מוכללות בתוך המילה המכלילה רהיטים. כלומר, כולם הם סוג של רהיטים. ובכן, הרשימה שאמרתי קודם זוהי רשימה של מילים מוכללות, ואילו המילה רהיטים היא מילה מכלילה. כלומר, היא מילה אחת שאותה ניתן לפרק לרשימת המילים שאותה מניתי קודם לכן. שימו לב שגם כאן כל המילים ברשימה של המילים המוכללות וגם המילה המכלילה, כולן הן שמות עצם, כלומר, כולן גזורות מאותה קטגוריה של חלקי דיבר. דוגמה נוספת ואחרונה, שימו לב לרשימת המילים הבאה: גופייה, ז'קט, חולצה, מכנסיים, גרביים, סוודר, אימונית. כל המילים הללו הם סוגים שונים של בגדים, ולכן רשימת המילים שמניתי קודם זוהי רשימה של מילים מוכללות, ואילו המילה בגדים היא מילה מכלילה. גם כאן, כמו בדוגמאות הקודמות, ראינו שגם המילים המוכללות וגם המילה המכלילה, כולן גזורות מאותה קטגוריה של חלקי דיבר. כלומר, כולן שמות עצם.